לי אין לי. זאת אומרת, פה יש לי, לפה זה כבר לא מגיע. אז צריך לטפל בהזרקה מה-BGP ש-BGP שמגיע מהאזרק אל ה-21, וכל ההזרקה מ-BGP ל-EIGRP כדי שה-R23 יוכל להכיר את זה, וגם שה-R19 יוכל להכיר את זה. אז אנחנו כרגע עושים ל-R21, ונכנס לראוטר, ונכנס ל-BGP, ונכנס לדיפוזיות.
חלק מהבלוק של הכתובות.